אנחנו כאן בטורניר והמכבים על שם ויקי פרץ. שנה שלישית שלנו כבר בטורניר הזה. אנחנו מתארחים אצל מכבי זיכרון יעקב. ומכבי ישראל כאן, הטורניר הזה בחנוכה הזה לצערנו הוא בסימן כל המפונים. נמצאים איתנו כאן גם מחוף אשקלון, גם ממועצה אזורית מעלה יוסף, ילדים שמתארחים כאן בבתי המלון בזיכרון, ורצינו לעשות להם קצת כיף וטוב על הלב, אז אפשר באמת לראות כולם מחולכים. ביום חמישי אנחנו בירושלים, נבוא לשם, ננסה לשמח גם אותם, זה המעט שאנחנו יכולים לעשות בימים האלה. ויקי מאוד אהב כאילו לחפש כישרונות צעירים. זה היה מסת חייו. הוא כל הזמן בשבתות במכבי תל אביב, הוא גם היה סקאוטר, הוא היה הולך כל פעם בשבת כדי לחפש כישרונות צעירים, כדי להביא אותם למכבי תל אביב. הרעיון הזה לקיים טורניר, אז מאוד מאוד היה חשוב לי לקיים טורניר לילדים. אני בטוחה שהוא היה שמח שיגלו את כל הכישרונות הילדים, שהם באמת יגלו אותם, ואז הם יגיעו לקבוצות הבוגרות. זה למעשה מה שהוא היה מחפש, וזה מה שהוא רצה.